dance is the answer. Because when you dance and you really get into the dance, you lose yourself. You lose your personality. You forget your name. You forget your job. You forget your status. You forget your future. You forget your past. What you're involved in is the now. And the now is blissful. אז הסיפור של 2 מיטרס מתחיל מחבורת ילדים באזור השרון באבן יהודה, שבסך הכל כל מה שהם רצו זה לצאת לטבע ולרקוד. כל הקטע של הסוף שבוע הזה הוא לעצור את הזמן מלכת ולתת לנו להרגיש את הילדים שבתוכנו יוצאים החוצה, לרקוד, להשתולל, ליהנות ולאהוב האחד את השנייה ולהפיץ את זה הלאה אחרי שאנחנו יוצאים מפה. זה המקום היחיד שבו אני נכנסת לרחבה בלי לקרוא לאף אחד אחר לבוא איתי, כי כל מי שנמצא ברחבה הוא המשפחה והבית שלי. פשוט מרגיש בית. חזרת הביתה, באת לארוחת שישי. אני לא מצליחה להסביר את התחושות, הלב מלא. וזאת התחושה פה, קסם שאין לקחת. טו מיטר זה משפחה, וכולם באותו ראש לדאוג אחד לשנייה, וזה מה שעושה את זה כזה מיוחד.